Μπάλα, τα τόβ, τα τόβ. יצר לי ניצחון פה. שבור את המנחות, תן את זה. הוא מנסה להגיע לגב שלך. רס! טוב! טוב! מה הכתף שלך, לקחת את הקרב. עם הקרב. מה אחריך? כל בסדר, ברבו. לא להתלהב מזה מדי, אבל לעבוד. אתה טוב. תן לו לנסות להגיע לך לגב. תיזהר עם הראש. טוב, טוב. שלך. זהו, נגמר. שב. רגע. מה אכת לו את הראש? זה טוב.